שלום. הרבה פעמים אנשים שואלים, איך אנחנו יכולים לקרב את הגאולה? מה אני, אדם כזה קטן כמוני, יכול לעשות? אז יש בגמרא כתוב שיש כוח עצום לקדיש אם מכוונים בו, שהוא מחולל פלאות. נקרא לכם מה אומרת הגמרא. הגמרא אומרת ש... בשעה שישראל עונים אמן יש מרבה, הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו ואומר, אוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם, ומה לו לאב שככה מקלסים אותו בניו והרחיקם על שולחנו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתעורר באהבה אלינו וברצון לגאול אותנו. והזוהר מעמיק את מה שכתוב בגמרא ואומר, שבשעה שאנחנו עונים אמן יש מרבה, בכל כוונתנו, באותה שעה נשבר כוכף לסיטרא אחרא. התברכי לה דסיטרא אחרא, והקדושה, הכבוד של הקדוש ברוך הוא עולה על כולם. למה זה? מכיוון שהפסוק התגדל והתקדש, אומר הטור, הוא בנוי על מה שכתוב ביחזקאל, שבשעה שעם ישראל חוזר לארצו ומנצח את אויביו, ומיישב את הארץ, את פירייה בעין יפה, ו... כל הנבואות מתגשמות מול עינינו. באותה שעה מתקיים בנו והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני עמים רבים. כולם רואים, הנה, דבר השם נעשה. הנה, מה שהקדוש ברוך הוא אמר, קורה. איזה יופי, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך עולם ועד. זה הפלא, וזה קורה. אל תחשוב שזה יקרה פעם לעתיד לבוא, אי אז. לא, לא, לא. זה בחיים שלך? לא רק בחיים שלך, בכל יום ויום וביום אחרון. בכל יום שלך ובחיי כל בית ישראל. זה קורה. אתה מתקדם בחיים שלך, ביום שקמת בבוקר, והארת פנים, והשתדלת, והתאמצת. באותו רגע הדבר הזה קורה ומתרחש. בעגלה או בזמן קרב. מה זה בעגלה? התרגום של המילה בעגלה זה בפתע. בפתע. כי בגאולה יש שני שלבים. יש שלב שהוא מתפתח כמו הריון, ויש שלב שהוא בא בבת אחת, כמו יציאת מצרים, כמו מתן תורה, אירוע חד פעמי, פלאי. אנחנו ראינו את זה. כולנו ראינו את זה. כולנו ראינו איך שנים, היו יהודי רוסיה, 3 מיליון יהודים כלואים, מאחרי מסך ברזל. אף אחד לא ידע איך ישחררו אותם. בכלל אפשר לשחרר אותם. אימפריה ענקית, אימפריית רשע, קולט בתחומה מיליוני יהודים, לא מאפשרת להם ללמוד תורה, לא לעלות לארץ ישראל, לא לקיים מצוות, מנסה למחוק את הזהות שלהם בכל מחיר. והנה, ביום אחד, בשעה אחת, ברגע אחד, כל מלכות הרשע הזאת קרסה לפני 30 שנה. זה אירוע חד פעמי, לא מתוכנן בכלל, אף אחד לא ידע שהוא יקרה. אז יש בגאולה שני שלבים. יש דבר שקורה בחייכון וביומיכון, כל יום אנחנו מוסיפים עוד שלב, ההיריון מתפתח, אף אחד לא רואה, בחוץ האישה עייפה, אישה בהיריון היא קשה לה, כואב לה, אגב, היא מקיאה, לא נוח לה, אבל בתוכה מתרחשים חיים, צומחים חיים, ואז בבת אחת פתאום קורה תהליך פלאי, בעגלה, בפתע, בעגלה או בזמן קרי. אנחנו צריכים להיות מוכנים כולנו לרגע הזה, שכשהוא יקרה, לא נגיד לא מתאים לנו. כך היה ביציאת מצרים. כולנו יודעים, חמישית אחת יצאה, 4/5 אמרו, לא מתאים לנו, נחמד לנו פה במצרים. לצערנו כרב, אותו דבר היה בימי בית שני, אחרי 70 שנים שבהם עם ישראל עובר את תהליך של הריון וצמיחה והתחדשות והתהרות והתנקות, בא קורא שאומר לעם ישראל, קומו תעלו תבנו בית המקדש. לכאורה כולם היו צריכים לנטוש את כל בתיהם בגלות ולעלות לארץ ישראל, אבל זה לא קרה. עלו 42 אלף איש, ולאט לאט עוד ועוד עולים, כי כשזה קורה אנשים
לפעמים מפספסים את השעה. לכן אנחנו אומרים, כי לישועתך קיווינו כל היום. אנחנו כל הזמן על מזוודות. כל הזמן, אומר הפלא יועץ, אדם לא יבנה לעצמו בתים גדולים בחוץ לארץ, כי זה יכול להיות כל רגע. בעגלה בזמן קריב. אם אנחנו אומרים את הקדיש ומכוונים בו באמת, הוא שובר את כל הקליפין בישין, את כל השרשרות של ברזל, כך אומר הזוהר. וברוך השם, אנחנו כבר בדור שרואים איך העלילים קרות יקרתון, אנחנו כבר זוכים לראות איך כל העלילות העולמית היא הפכה להיות שחי ומאוס, הפכה להיות בושה. ואיך, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא מקיים בנו את דברו הטוב, והעולם מתחיל להכיר, ונברחו בך כל משפחות האדמה, זה פסוק שמתקיים. היא רצון שנזכה לראות גאולה שלמה במהרה עין בעין, דרך כל אחד ואחד מאיתנו, דרך כל יום ויום של כל אחד ואחד מאיתנו, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.